fight him myself. וואי, זה ממש. הנה, בבקשה. תראה, את רואה עם ממש הכין לגסבה נקניק? היא מחסלת אותה. כן. בואי, בקודם שלה היא... זו אותה דברה? תגיד, הנה, בתמונה. הנה, תראי להם את התמונה. זה כאילו ש... צירה ודבורה. אכלת עכשיו נתח אנטריקוט שלם. משקל רבע המשקל. זה צירה? זה צעור? כן. גם תראי את הדברה, היא כולה מלאה בסדר.